הקרב בין הליכוד לישראל ביתנו, אתה מסרטט לנו ככה את הקרב שיש בו יותר ממה שהעין רואה במבט ראשון. כן, הבחירות שנגזרו עלינו מנותחות כל הזמן מהזווית האישית, ליברמן לא מאמין לנתניהו, נתניהו לא סומך על ליברמן, אבל בפוליטיקה גם מחלוקות אישיות סופן יתקיים רק בתנאי שנשענות על משהו עמוק יותר. מאחורי האימור של ליברמן, לפעול נגד ממשלת ימין חרדים, עומדת האמונה שהבוחרים שלו ילכו איתו. מחקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה שנערך עוד בחורף, מראה שהעולים הם אכן בן יוצא דופן במשפחת הימין. סידרנו את כל המפלגות על ציר ארוך ארוך, ונתחיל בשאלה הראשונה, האם יש להנהיג תחבורה ציבורית בשבת? מפלגות הימין באזור הזה עם רוב יציב נגד, ומצביעי ישראל ביתנו בקצה הסקאלה, עוד יותר חילונים מצביעי עבודה וכחול לבן, 96% תומכים בזה. האם יש לאפשר נישואים אזרחיים לכל ישראלי שרוצה בכך? גם כאן, ישראל ביתנו הרבה הרבה יותר קרובה לגנץ מאשר לליכוד, בטח ובטח לסמוטריץ'. ההבדלים האלה בולטים גם בתחומים אחרים. האם להעלות מיסים כדי לספק יותר רווחה ובריאות, מצביעי ישראל ביתנו שמאלה ממפלגת העבודה, הרחק הרחק מהקפיטליסטים של הליכוד והימין, ואפילו בנושא המדיני, האם יש להחיל ריבונות על היישובים ביוש, הליכוד והדתיים נלווים עם 70% ומעלה, בקרב מצביעי ישראל ביתנו בערך תיקו. כשרואים את הנתונים האלה מבינים מאין צבר ליברמן ביטחון לומר בגלוי משהו שנראה במבט ראשון אסון אלקטורלי, שהוא יעדיף את גנץ כראש הממשלה על פני סמוטריץ' ודרעי כחברים בממשלה. אלה הבחירות בתמצית. נתניהו יגיד לעולים מרוסיה, לכו עם מי שאתם מאמינים בו, וזה אני והשותפים הטבעיים. ליברמן יגיד להם, לכו עם מה שאתם מאמינים בו, וזו ליברליות חילונית. והנה הפרט שהופך את כל זה עוד יותר דרמטי. העולים מרוסיה הכריעו 7 מ-8 מערכות הבחירות האחרונות. המחנה שהעולים מרוסיה הלכו איתו, ניצח, עולים עם הבליך של הפוליטיקה הישראלית. שהם צודקים בניגוד למה. הבליך שצודק. או בקיצור, מי שרוצה ללמוד פוליטיקה, שיקדיש את 3 החודשים הקרובים ללימוד רוסית. וזה על בסיס מחקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה. תודה.